ככה שההומור היהודי, באמת ההומור, כמו שאמר ג'יגן, וג'יגן אמר, על הטוגבוס מלאכטנישט איזה פלויר הנרטוק. לתרגם את זה או שאתם מבינים טוב מאוד? לא, לא, ככה. והאמת היא שג'יגן היה לא ממש, שאנחנו לא יודעים, הוא לא היה רומני, אבל הוא היה פולני מזה, אבל ההומור שלו נשאר גם כן, כי ההומור, היה לו הומור, הוא לא היה מספר, הוא היה מדבר עם הקהל כמו שאני מדבר איתכם ככה. וזה מה שרחשתי ממנו. האמת היא, האמת היא שהבדיחות, ההומור, אין הומור חדש, אין בדיחות חדשות, הכל ישן. רק צריך לדעת להתאים את זה במקום. למשל, הוא סיפר פעם בדיחה ישנה, אז הקהל מהקהל אמר לו, פני ג'יגן, דו סזנל תרוויץ. דוקטור ווסבניך שילדיק יזיר לייפת הזוי לנג. תתרגמו בבקשה בעברית ובזה כל זה, יש לכם זמן, אם יש לכם. קשה. אם אתם רוצים לדעת, מאוד קשה לתרגם את ההומור היהודי לשפה אחרת. אני רוצה לומר לכם, לפחות בבדיחות שאני מספר, אם אתה משנה את הבדיחה, לפחות 50% אתה מאבד. אפשר לספר את הבדיחה כולה ברומנית. רק הסוף הצ'ופצ'יק מוכרח להיות ביידיש, זה ככה זה. אני מספר לכם שאתם יודעים, כל הבדיחות ביידיש מתחילים צווידן, לאיפן, צווידן, גיין, צווידן, מוכרח להיות שניים, מוכרח להיות שניים, ככה זה ההומור היהודי. אומר השני, ווסלויף סתמוי שלאן אתה רץ, אומר, אוי ומיר, ויזמיר, סיזה ברוך צמי ניון. איך אומרים הברוך צמי ניון בעברית? מישהו יודע טוב פה לתרגם, בבקשה? איך? עזה פונה מוטץ. האמת היא, האמת היא ש... אז הוא אומר, ווס לאיבסטה, מה קרה לך? אז אני מספר לכם בעברית את כל הבדיחה כדי להגיע לסוף הצ'ופצ'יק היהודי. הוא אומר, לא שמעת, לא שמעת, אלוהים. כל הנשים, נשים שיש להם, יש להם עיניים כחולות, בוגדות בבעלים. אז הוא אומר, ווס לאיבסטה, לאן אתה רץ? הוא אומר, אני לא יודע איזה עיניים יש לי אשתי. חובר קיימו לשגי קיקטן דהוין. אומר השם, בא יהודי הביתה, סורה ישנה, הוא צריך סורה וביסטי זה שלוף. סורה, פתחי את העיניים. הוא פותח, היא פותח את העיניים, רואה שיש לה עיניים שחורות, שוורצוין. הוא לא יכול לצעוק, אז הוא צועק לו, אומרים, דנקנגוט, דנקנגוט, זה שוורץ, זה שוורץ, זה שוורץ, יוצא אחד מתחת למיטה. הוא אומר, קראת לי, אני הגעתי. אם אתה צריך... אם אתה צריך לתרגן עם את הבדיחה הזו, אני צריך לצעוק שחור, שחור, שחור. כבר לא הייתי פה. לכן, רבותיי, יוד וכולם קיצרו פה, גם אני אקצר, אבל אני... לא, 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 לא קיצור כזה, קיצור כזה. יוד ו... יוד ו... לא, אני אומר לכם, באמת, ההומור, אתה יכול לשבת ערב שלם ולספר בדיחות ביידיש, ואחת השנייה יותר טובה. ואתם יודעים, בתיאטרון היידיש יש סטרים, לא סטרים של שחקנים, אלא סטרים שחייבים להיות בהצגה, כמו אמא, הצגה בלי יידיש אין, הצגה בלי יידיש אמא אין, מוכרחה להיות אמא, כך כתבו, והסטר, הסופר סטר, זה החותנת. בלי כמה כללות החותנת קיבלה ביידיש תיאטר, פלא שהיא עוד חיה, זה... אבל אתם צריכים לדעת, רץ, יהודי הולך ברחוב ושומע בקומה השלישית, צועק יהודי אחת, גוואלט, גוואלט, גוואלט. יהודי שומע גוואלט, הוא מוכרח לראות לעזור לו. עולה ארבע קומות למעלה, עומד יהודי על יד החלון וצועק גוואלט. אומר, רבית, רבית, רגע אחת, ושרייתי גוואלט. מה אתה צועק גוואלט? זוג את החותנת שלי. השוויגר, מה אין שוויגר? וזכרו ורפינפרד נשתוק דרך דין פנסטר. ווז שרייט גיבאל דוקטור אכן שטייף מאכן שווינצטר לכט תרגם דבר כזה לכן אני אחכה רגע תרגום בגוף הסרט אני רוצה לומר לכם יש בדיחות ביידיש שגוי לא יבין לא רק אתם שאתם יידיש גויים אתם לא תבינו יש בדיחות שיידיש גויים יודעים זה לכל עם היה ויש לץ, אתם יודעים לץ, לץ. ולנו היה ארשלם אסטרופולי. היה לי הכבוד לשחק לפחות ארבע פעמים את ארשלם. אבל ארשלם תמיד היה מסתובב בין, אתם יודעים, בין העשירים, היה אוכל ארוחת ערב אצל הגבירים, וערב אחת, כן, היה ישב ואכל אצל גביר, ואכל אחרי שאכלו, אכלו, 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 ארבע מהם, כן, אחרי האוכל, מהגבירים, הלכו לשחק פוקר. ויושב ארשלם מקיבצר ומסתכל, ואחד מהם, לא עלינו, הפסיד 10,000 רובל.
קיבל התקפת לב, נפל והוא איננו. מה עושים? אומרים, תגיד להרשלה, שילך להודיע לה. הרשלה, זה הרשלה, כמי יעריים. תיכנס ותגיד שהיא, אני חבר קדישא, מה אתם שולחים אותי? אני אומר, נו, היא צריכים להגיד לה, מתביץ עליה. היא בדיחה שלא תתעלף. תגיד לה, זו נשכה לשני. בסדר, הוא נכנס, הוא אומר, מאדם כהן. ואני רואה את המן הקורט נשפילה. הוא זוות עיר גזוק. זו קצוות לכם גאה תנדררת, עיר אותם. לך תתרגם דבר כזה בשפה אחרת. היא רותם. אין דבר כזה, לא יכול להיות דבר כזה. עוד אחד על הרשלה כדי שיהיה לכם הרגשה טובה. לפני שאני הולך להודיע לכם דבר, דבר שלא שמעתם, רק היום הודיע בטלוויזיה. הרשלה מסתובב, זה גם כן יהודי, רק יהודים יבינו את הבדיחה הזו, הגוי לא יבין. מסתובב, תמיד היה מסתובב ביער, היה מסתובב ביער, מסתובב ביער. התנפל עליו, היידיש גזלן, גזלן יהודי. מה זה היידיש גזלן? היידיש גזלן, מטפס, מטבורט, מטזה, מטגלטיקס, מציציץ, הכל בסדר. הרשלה עומד, אומר לו, הרשלה הסגלתו דרך שטח, כסף או שאני שותה. הוא נהיום, כן, אני צריך לתרגם, זה דרך שטח. אומר הרשלה, אתה יכול לקחת מה שאתה רוצה, לא, היה לי כסף ואין לי כסף, זה יכול לשון שזה יכול לשגיעת חום, נשכה נשתום, אתה מכניש כל חוכמס? גלת עוד רך שטח, הוא תשטח. בא היהודי עם הסכן, עד לך בטן שלו, ואומר לו, עשתה מזל, הוא מתגינה מסמילכי כמסר. לך, בבקשה. אם מישהו יכול לתרגם לי את הבדיחה הזו, הוא מקבל פרס.